לגלות את החורף. כתבה ריקי זקן. באתי אל החורף לגלות את הגשם והוא קר. יורד לו בקצב, משכיח את העצב, הוא שר, מביא צלילים, ממלא את השלולית. באתי אל החורף, אל ענן, גיליתי שלולית ליד הגן, ושבלולים מביטים בי מכל עבר. שלום שבלולים, אני אומר. והם קוראים לי, בוא חבר, בוא מהר, פן הגשם ייגמר. יצאו שבלולים לשבת על הגדר. באתי אל החורף לשבת קרוב ליד השבלולים. גיליתי נחליאלי קטן צחור ולא סינר שחור ויופי של מקור. ואוהבו את הקור עלי שלכת וענן אפור. באתי לחורף, חלף לו הסתיו, חב את שירי לחצב, אשר הגשם העיף ניצניו. חלף הסתיו, ובאתי אל החורף, לגלות סודותיו. אור ברק חזק, רועש רם אחריו. באתי אל החורף, והעץ ערום עכשיו. עלי שלכת, יבשים עפים, עלי שלכת, בגשם, משתפים. באתי אל שמיים אפורים, ראיתי שנדדו הציפורים, אל שמיים אחרים. השמש נסעה רחוק, והרוח באה לשרוק, וענן אפור מתוק, נוסע אותי אל החורף. אל אר מושלג רחוק. באתי אל שמיים אפורים, אל שמיים אחרים, משלג לבנות כדורים, מתוך עננה כמו נע, ריח פסגה לבנה. השלג לבן והאף שלי אדום, כפוא ויבש, ואני גולש וגולש, עם מעיל וכפפות וצעיף על העורף, מחליק אל החורף. באתי לחורף, לראות האם הוא מחייך, לבדוק שהוא שמח, לפני שהוא חולף. באתי אל החורף לגלות איך הכל קרה, לגלות את השקט שאחרי הסערה. לגלות את הגשם יורד לו בקצב, משכיח את העצב. באתי לגלות את החורף לפני שהוא חולף. חורף שלי ושל אימא, כתבה ריקי זקן. ברגעים של סערה, אימא ניגשת, שואלת מה קרה? אמרתי ברק, אמרתי ראיתי בשמיים אור חזק, האור נעלם מהר והגשם התעורר. יש סערה, אמא, אני אומר, הרעה מחזק, עדיין מעדד. יש חיות של חורף, ואני כעת כמו חתולון,
רוצה להתקפל קטן בתוך עצמי ולישון. אמא אומרת שהיא פרפר ואני צוחק. מה זה שווה להיות חיה קטנה? אני אומר, אם הייתי חיה, הייתי נמר. אני עושה קול מפחיד, ואמא עושה כאילו היא נבעלת, ולרגע שנינו שוכחים מהגשם. אחרה מחזק, עדיין מעדד. ואמא מלטפת את ראשי. אמא קוראת לי ילד אמיץ, והיא אומרת, בסוף השערה נגמרת, העננים מתפזרים, והשמיים שוב תכלת. אמא אומרת, זה נכון, יש גשם וקר, אך בסוף הגשם נגמר, והשמש יוצאת לומר, בקרוב ועוד מעט יהיה אפשר שוב ללבוש קצר. והשמש באה והולכת ולא מחליטה, וענן עובר מסתיר אותה, ואחר כך היא שוב יוצאת, קורצת ואומרת, בסוף השערה נגמרת, העננים מתפזרים, והשמיים שוב תכלת. זה גם מה שאימא אומרת. ואני אומר, הרע מחזק, עדיין מהדהד. אימא אומרת שגשם ושמש הם ערבוב מצוין, ואימא מגלה לי שרק ככה מגיעה קשת בענן, וקרני שמש באות לגלוש מעליה. אמא שלי מצחיקה, היא רוצה גם יחד עם קרני השמש לגלוש על הקשת. אמא אומרת, טיפות הגשם וקרני השמש אינן רבות, הן חברות, הן אוהבות. אני ואימא מציירים את הקשת בענן, ואני מצייר שם אותי ואת אימא בקטן, עץ שביל ושושן. ומדמיין אותי ואת אימא צועדים שם, ושוכח מהרם. אבא יקר, כתבה ריקי זקן. אבא הבית, גשם דקיק בחלון יורד, ואתה אבא שמח. אמרתי, הבית בגשם הדקיק בחלון, ובו שיר איתי את שיר אחי לבן. אתה אבא שמח, נספור חלזונות עד 100, ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, בוא נתקרב אל החלון, כי התעורר החילזון. ואראה את החיוך שלך, והביט באבא צוחק, ואראה לך איך אני יודע לחבק. ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, הבית, הגשם דקיק, נביט בגשם עד שיפסיק, ואראה לך איך אני יודע להצחיק. הנה אני, גם אני חילזון, ואבא אומר שאני חילזון מתוק,
ואבא מראה לי איך הוא יודע לצחוק. הגשם דקיק בחלון, ואני החילבן שכעת צריך לישון. אבא שלי יקר, לא נורא שקר, הלילה נהדר. ואבא מראה לי כוכב וירח, ואבא מראה לי שהוא אבא שמח, ואיך הוא יודע לנשק על המצח. הוא מבטיח לי מחר נספור חלזונות עד 101. אדון חורף, כתבה ריקי זקן. אדון חורף יצא לחפש את גברת שמש, ואצלו סוער וקר, שלג על ההר. עץ הרום ניגש אמר, חורף טוב, עשני מאושר, לחפש את החמה, העץ זקוק לנחמה. יצא אדון חורף לדרכו, מעליו ענן אפור, מפלסים דרכם בקור. יצא אדון חורף, קודר ובטוח, בצעדים כבדים, נגד הרוח. לחפש את גברת שמש הרותחת, ולהזמינה להיות אורחת, ליומיים או שלושה, שתביא הנה את חומה, כי העץ זקוק לנחמה. אדון חורף נסער, הגיע למדבר, פגש את גברת שמש מאחורי הער, סיפר שצריך אותה, שתפשיר יום קר. אמר, בואי היום ולא מחר, בואי ליומיים או שלושה, והעץ יהיה מאושר. בואי החמה החמימה, זקוק העץ לנחמה. אדון חורף וגברת שמש מתחבקים, קשת בענן בשמיים מציירים, ועל הקשת דוארים, להביא מעט חום אל ארץ קרה, ולשוב בחזרה. ילדת החורף, כתבה ריקי זקן. ביום גשום בכפר התעוררה מיתר, נמתחה חזור ומתח, הציצה אל ענן, שאלה מדוע כך, מדוע שכח הגשם שהבטיח למיתר שיגיע רק מחר. והענן כעת בחלונה נשבר, היום גשום וקר, ענן אפור, החליף ענן לבן בישן. יוצאת מיתר אל הקור, מתקרבת אל ענן אפור. שואלת מיתר, ענן אפור, איכן מסתתר הענן הלבן כאשר הוא מגיע לאזור? ואם הוא נוסע אל ארץ זרה, גם אני רוצה לשם, אומרת מיתר. שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, האם ארץ העננים הלבנים מסתתרת מאחורי הער? שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים,
אין גשם בערים. גלה נענן אפור למיתר, מדוע היום הגעת לכפר? זה לא יפה להגיע ככה פתאום בלי להודיע. וספר ענן אפור למיתר, האם לדלג מארץ ענן אפור לארץ ענן לבן? האם זה אפשר? ענן אפור נרגע, עצר את המטר. חייך ענן אפור אל מיתר. נכון אמר הגשם, הגיע לכפר. הגיע הגשם אל האר. פרחים נמלאו צמא, וניצנים ביקשו לצמוח. האדמה ביקשה בנימוס, שיגיע הגשם ללא כל היסוס. אמרה האדמה, כי רק גשם ירווה צמאונה. ושיבולת בשדה התחננה, עצים ביקשו, צמרת רעננה. ביקש ענן אפור ממיתר, בבקשה גלי שמחה, כי רק בחורף יש צמיחה. הגשם מחלחל, מחולל בשמחה, אין ארץ לעננים הלבנים, אמר במבוכה. מיתר אל ענן אפור חיכה, תודה ענן אפור, אמרה מיתר, ניפגש כאן גם מחר, עד שתאמר שהחורף נגמר. אהבה חורפית, כתבה ריקי זקן. יום ראשון קר, בובה יוצאת אל הכיכר, לובשת סוודר, חובשת כובע צמר, וצועדת מהר, פן תאחר. בובה היום תפגוש את הרוח ותתפוס את ידה, היא תסתובב עם הרוח בכיכר, והרוח תקרא לה ילדה. הרוח תנדנד אותה בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. בובה לשמיים מתבוננת, מחליפה עננים בצורות, וציפור אחת עוברת ובובה חושבת שהיא אמיצה שכזאת. היא עפה לה גבוה בשמיים, לבדה, בין עננים מפלסת דרכה, לא מפריעה לה הרוח החזקה. תקרא בובה לציפור האמיצה, תשאל האם היא רוצה לבוא אל הכיכר, והציפור תספר מדוע יצאה ביום קר. והרוח תנדנד אותן יחד בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. ואולי הציפור נותרה מאחור, כל חברותיה נסעו מן הקור, ואפו אפו מהר בלי לעצור. אולי ציפור שנותרה מאחור, כדי להגיע אל הכיכר ביום קר, לפגוש את בובה הרוקדת עם הרוח. והרוח תקרא להן חברות, והרוח תזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. חיפושית וצב, כתבה ריקי זקן.
חיפושית וצב נפגשו ביום שרב. השמש צחקה לה שם למעלה, והחום הכבד לא הפריע לחיפושית ולצב לצאת לטייל. הם נפגשו על שפת הדשא מתחת לברושים, שיחקו עם מצטרובלים והרגישו צועלים. חיפושית וצב על הדשא מתגלגלים, השמש שם למעלה שומעת אותם צוחקים, והשמש נשיקות שולחת לצב וחיפושית. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה, הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה, השמש תבשר שהגיעה העונה, היא תצא ותצחק שם למעלה, תפזר עננה, כן חיפושית וצב ידעו שהגיעה העונה. ובלילות קרירים של סתיו, חיפושית חושבת על צב, והאם צב כמוה מחכה לקיץ עכשיו? מה עושה צב בסתיו? והאם הוא מתגעגע אליה כמו שהיא אליו? האם בלילות קרירים של סתיו מחכה צב לקיץ? בלילות קרירים של סתיו, הצב בעיקר שוכב על הגב, מסתתר בשריון, מתחמם בתוך גרביים, מחכה שהשמש תטפס גבוה לאמצע השמיים, ושוב יוכל להיפגש עם חיפושית הפצפונת, והם ישחקו על הדשא תופסת. בלילות קרירים של סתיו, חיפושית וצב מחכים ליום שרב. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה, הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. דקל בסתיו, כתבה ריקי זקן. דקל התעורר לו היום ברוח שערה, גם הרוח התעוררה והאירה את דקל, והוא נע מצד אל צד, ומה פתאום וכיצד מאירה רוח דקל אחד, וכיצד זה דווקא עכשיו החליט להגיע גם סתיו. זה סתיו שהביא את הרוח, וליד דקל בא נחליאלי לנוח. ושיר סתיו במקורו שר נחליאלי, מנדנד את זנבו. ודקל שוכח, לרוח סולח. דקל שר עם נחליאלי שיר שמח. אלה והכבשה, כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה שאלה.
זו הייתה שעת צהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה. האם כבשים? האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר שיחמם אותה בחורף, ואולי גם תלמד לסרוג צעיף לחסות בו את האורך. הכבשה העייפה הקיצה בריסיה המצמצה וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוג כובע צמר ופונפון לו מחייך, שיחסה לה את האוזניים, שיתפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוג סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשרת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. ציפור בקצה ההר, כתבה ריקי זקן. עמדה ציפור בקצה ההר, המתינה שיבוא מטר. מקצה ההר השקיפה הציפור, השמש באה לנשק לה במקור וניחמה,
אמרה המטר, יגיע עוד זמן מה. השמש לחשה לציפור באוזנה, אני מסתובבת מעונה לעונה, והשמש מעט התלוננה על הענן, אמרה השמש לציפור הקטנה. הענן, בא לו פתאום, נעלם החום, נדמה כך פתאום, והציפור שאלה, האם הענן יגיע היום? כי כאן עומדת בקצה ההר, ממתינה שיבוא מטר. והשמש לא יודעת אם היום, אם מחר, הענן לה לא אמר, מתי יביא מו מטר. לפעמים בענן רק להסתיר, טס על גבי רוח ביום סגריר, מביא משב קריר. מתנער וממשיך למקום אחר, וציפור קטנה בקצה ההר רוצה שישאר. שואלת ציפור מקצה ההר, מתי יגיע המטר? כשיבוא המטר, תנדוד הציפור מאזור הקור, היא תעוף מהר ותמצא אר אחר. מקצה ההר תשקיף ציפור, השמש תנשק לה במקור, ותספר על ארצות הקור. שיר הגשם, כתבה ריקי זקן. זה היה ממש כבר אמצע הלילה, נפלתי אל תוך שינה מתוקה, ופתאום הוא בא, דפק חזק, הוא דפק על החלונות, והרגשתי כאילו הבית רעד. הוא בא להעיר אותי, הוא צחק להתעורר, וקמתי מהר. ראיתי אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. ראיתי גשם חזק, נפלו המון מים, מתוקים, אין כמותם. שרתי מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. כי חיכיתי, אמרתי, חיכיתי יום ועוד יום. שאלתי, נו, אולי היום? אמרו, אל תדאג, הוא יגיע, וזה יהיה במפתיע. ואני חיכיתי ללא הרף, אני שמח ושר מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. אורות בשמיים, יפים, אין כמותם, נופלים המון מים, מתוקים, אין כמותם. ואני, שחיכיתי.
איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים. והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים, וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן, מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת